רק אישה ש... שאין לה ילדים יכולה להבין את העוצמה של הקושי. השנה בכ"ה באדר ימלאו 11 שנים לכהונתי בעזרת השם באור יהודה כרבה של העיר. לפני כן הייתי כ-20 שנה רב המועצה האזורית שער הנגב, קיבוצי שער הנגב. אני בן שדרות, למדתי בישיבת חברון, בכמה בתי מדרש לרבנים, וברוך השם, אני כרב העיר נמצא גם בעיר רחובות, ובסייעתא דשמיא התגשם חלום גדול שהיה לי לפני כ-25 שנים, חלום שנקרא מכון דורות. אנחנו, אשתי ואני, התחתנו בשנת התשדם. שנת התשדם זה 1984, בחודש תמוז. כשנתיים לאחר מכן, הגיח לעולם הבן הבכור שלנו, בשעה טובה, איתי הקטן, הרב איתי, ראש המכון, ראש מכון דורות. הוא הגיע בהיריון טבעי, לידה טבעית, ברוך השם. לאחר מכן, הוא היה בן יחיד 11 שנים, ונזדקקנו לעשות טיפולים. אני באופן אישי הייתי צריך לנסוע מעבר לים כדי לעשות פעמיים. סבלתי מווריקוצלה, והייתי צריך ללכת לעשות צנתור קטן. ובסייעתא דשמיא, אמנם אחרי הצנתור הראשון, אשתי נכנסה להיריון, אבל בחודש, בשבוע 21, נאלצה לעבור לידה מוקדמת. והמשכנו לעשות טיפולים. הייתי צריך עוד פעם לעשות תברי קוצנה, והרופאים אמרו שכנראה צריך להתחיל לעשות טיפולים, טיפולי IVF. ובסייעתא דשמיא, אחרי כמה טיפולים שכבר אפשר לומר נואשנו, כי אנחנו מאמינים, אבל היה לא פשוט. אי אפשר להיכנס לראש של זוג, של אישה שרוצה, חולמת על להיכנס להיריון. זה חשוכי ילדים, אתה יודע, יש ביטוי כזה שלא כולם מבינים מה זה חשוכי ילדים. חשוכים לשון נחסך מהם, הם רוצים פרי בטן ונחסך מהם. יש כאלה שחושבים שזה חשוכה, זה חושך. כמובן שיש איזושהי נקודה כזו של אישה שרוצה להירות ולא מצליחה, יש איזה אולי בפנים פנימה איזשהו חושך כזה, מחכים לאיזשהו אור גדול. וברוך השם, לקראת הטיפול החמישי, כשאשתי כבר מתחילה להתייאש, החלטנו לעלות למרן הרב עובדיה, לקבל ברכה. הרב עובדיה שם את ידיו על ראשה של אשתי, וברך בדמעות, ברך וברך. וברוך השם, נפקדנו בהיריון מרובי העוברים של שלישייה. אי אפשר לתאר את השמחה, את האור הגדול. אי אפשר לתאר. ואנחנו, אשתי ואני, יכולנו אז לקחת טופר. אשתי ואני טיפלנו בילדים בשלישייה במסירות נפש. היינו במשמרות. פשוט במשמרות, ברוך השם, בחסדי השם. עולם ומלואו. שלישייה, תאומים, זה לא עוד 100%. כן? שלישייה זה לא עוד 200%. מי שלא גידל תאומים לא מבין מה זה. ומי שלא גידל שלישייה, איזה עולם ומלואו. השנה, בעזרת השם, בבית באדר בית, ימלאו לשלישייה 25 שנים. כן. אז לפני 25 שנה, כשנולדה השלישייה, היה לי חלום גדול לפתוח מכון שעוסק בנושא פוריות לאנשים, כמו שאומר בשפה יותר מעודנת, לעזור למאותגרי פוריות, כאלה שמתקשים. ובחסדי שמיים, פרופסור אלכס סימון, האיש הצדיק הזה, מנהל מחלקת IVF, בינתיים יצא לגמלאות לחיים טובים ולשלום. הוא עדיין פעיל, ברוך השם, כוחו במותניו, ואנחנו מאחלים לו חיים טובים, ארוכים, מתוקנים, שהמשיך לעשות חיל. הוא עושה הרבה חיל, ברוך השם, עשה הרבה חיל, והוא פנה אליי ואומר לי, תשמע,
יש צורך בשטח, מלמטה. אנשים שואלים, מה דעתו של הרב עובדיה בעניין הזה, בעניין הזה, אתה יודע, שנושא הפוריות, הוא רחב, והשאלות הן שאלות קשות. לא כולם נתנו דעתם בשאלות מורכבות כאלה. הרב עובדיה כבר בשנת 1978 כבר כתב על IVF. הרב עובדיה פורץ דרך בכל התחומים הלכתיים. גאון הגאונים. שואלים אותו, מה הרב עובדיה אומר פה, מה עובר, אני מטעמי צניעות לא מפרט את השאלות המורכבות והאינטימיות. מה אומר פה, אומר שם? הוא אומר, יש צורך להקים מכון שילך על פי דרכו של מרן הרב עובדיה, שייתן מענה לשאלות סבוכות ומורכבות. וברוך השם, שנה לקח לי להשתעשע עם הסיפור הזה. פנה אליי שוב, אומר, אם אתה לא מרים את הכפפה, אני אפנה לאחרים. פניתי לבני בחורי, הרב איתי, שאז כבר הוא סיים כושר לרב עיר והתחיל ללמוד דיינות. אמר לי, אבא, אתה יודע מה? בוא, אני מוכן לקחת על עצמי. הוא משלם מחיר אישי. במקום ללמוד דיינות, הוא התמקצע אוטודידקט, גאון בתחום הפוריות, גאון בתחום הפוריות. בעיות של האיש, של האישה, החזקת הריון, בחסדי שמיים. והקמנו מכון שעוזר למאותגרי פוריות. ובחסדי שמיים, זה כבר אני מציע שהרב איתי יספר יותר על איפה אנחנו נמצאים היום מבחינת ההישגים, מבחינת העשיית הדשמיה, כמה ילדים נולדו. אני חושב שלמעלה מ-200 ילדים. זכינו בארבע שנים, בחסדי השמיים. יש לנו תיעוד, כשהילדים היו בני שנה, עלינו להתברך ממרן הרב עובדיה, יש תיעוד בסרטון, שהרבנית יהודית הסרידה אותנו, שהרב מברך את השלישייה, מברך אותנו, וזה עולם ומלואו, ברוך השם. אדם בעולם צריך לדעת, כל הזמן יהודי צריך לפרוץ קדימה, להפיץ אור על עצמו, על הסובבים אותו ועל כל העולם כולו. זה נקודת אור גדולה, הנושא הזה של המכון. בשבועיים האחרונים אני מתבשר כמעט על 10 ילדים שנולדו במכון, ואני מצטמרר משמחה, אני פשוט הלב מתרונן משמחה, שהחלום הגדול הזה של לפתוח ולעזור לאנשים, הולך וגדל ומתעצם בחסדי שמיים. אני רוצה לספר דבר נוסף. המספר הטלפון שלנו היה אצל בכמה מחלקות. ביקשנו שכשזוגות נפקדים בשלישייה, שיקראו לנו. אנחנו רוצים להסביר להם כמה הם צריכים לשמוח, ולא נפל עליהם תיק. זו משימה אפשרית, משימה לא פשוטה, אבל משימה אפשרית. אנחנו גרנו ברחוב מנחם 18 כשהשלישייה נולדה, והטיפת חלב, מתחתנו שם טיפת חלב, מקביל לרחוב הרצוג 8, והאחיות היום מביאות את הסטודנטיות כדי לראות איך מגדלים שלישייה. יש לי מחברת בבית של השמות של הילדים, האכלות, יציאות, כי אפשר להתבלבל ולטעות, אתה יכול לתת לילד כפול, מנה כפולה, אתה צריך לדעת שהיציאות בסדר, האכלה בסדר, עולם ומלואו. כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא על האור הגדול שנתן לנו, על העולמו הקסום של הקדוש ברוך הוא. לתת זה אור גדול, זה הרגשה של סיפוק. כל זוג שמגיע, הרי אנחנו כאן הכל דיסקרטי, הכל מכובד, אני לא... פונים אליי בשבת האחרונה, שניים, באור יהודה, ואומרים לי, אתה יודע, אנחנו מטופלים במכון דורות. אני אומר להם, חבר'ה, תבורכו מן השמיים, למה אתם צריכים לחשוף את עצמכם? אני לא יודע שאתם מטופלים. אני בסך הכל הקמתי את המכון, ואני דוחף את המכון, ואני חפץ ומתפלל שהמכון ילך ויגדל ויסגשג עם החזון הגדול של המכון, של לעזור לך מה שיותר זוגות. אבל אני לא צריך לדעת. לא, הרב, רצינו ברכה, רצינו... טוב, אז אנחנו כהנים, אנחנו
יש לנו את הפריבילגיה לברך את עם ישראל ברכת כהנים. בירכתי אותם ברכת כהנים. אז ייתן השם יתברך שנזכה עלה, בעזרת השם, להפיץ אור, לעזור לכמה שיותר זוגות שמאותגרי פוריות. שלום, מכון דורות. רציתי בבקשה להשאיר הודעה לרב איתי כהן. רצינו להודיע לו שבשעה טובה נולד לנו בת. אחרי 7.5 שנים שהיינו בכזה חושך, הפלה אחרי הפלה וחוסר ידיעה, הקדוש ברוך הוא שלח לנו שליחים מדהימים שזה מכון דורות ואת הרב איתי כהן. והנה לפני שבוע זכיתי ללדת את הבת הנסיכה שחיכינו לה כל כך הרבה זמן. זה הדבר הכי מדהים שיכולתי לחלום. שאני נמצאת בו, ואני עדיין מרגישה בחלום יום-יום.